שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 לדצמבר 2015. תראו, קצת כמו יום האתמול, שאני אמרתי לכם, למי ששמע, שאנחנו כל הזמן צריכים להתרכז ברגע, כל הזמן להחזיר את עצמנו לכאן ועכשיו. דיברתי קצת על אוטופיה, דיברתי קצת על אופטימיות יתר, אבל אתם חייבים להבין שגם הן יכולות להיות תגובות של לחץ שמתחבא מתחת לפני השטח. ובתקופה האחרונה שאנחנו חווים, בשבוע וחצי האחרונים, יש הרבה לחץ. הבוקר יש לנו ירח בדלי, הוא בשישית לסאטורן, מה שאומר שאנחנו דווקא יכולים לעבוד טוב מאוד. ועוד פעם, העניין היום הוא להתרכז בעשייה, להתרכז בעבודה שלנו, וכל פעם שהמוח שלנו מתחיל להפליג למה, מה יקרה אם, ואיך אני אתמודד כש, וכל הדברים שעוד יש לנו לעשות השבוע, והלחץ מפה, והלחץ משם, והחרדה מתחילה להזדחל פנימה, לעצור את התהליך הזה, ולהחזיר את עצמכם לכאן ועכשיו, לרגע, לנשימה, להוקרת התודה על מה שאתם עושים, להתרגשות מזה, ולעבוד, לעשות, לא משנה מה זה, יהיו הדברים הכי קטנים, לשטוף כלים, לנקות האמבטיה, לעבוד. זאת האנרגיה של היום. האנרגיה במערכות היחסים שלנו יכולה להיות קצת מתוחה, גם מבחינת כל מה שאנחנו מחפשים ממנו סיפוק בחיים. יכול להיות שאנחנו נרגיש קצת לא מסופקים היום, אנחנו צריכים להיות זהירים ורגישים לעניין הזה. בערב נכנסת אנרגיה הרבה יותר נעימה, הרבה יותר מהירה, חופשית, נקייה, זורמת, עם הירח בשישית לאורנוס, ואחר כך גם בשלישית למרס. אבל בבוקר, עם ירח מרובע לוונוס, והירח בשישית לסטורן, פה שאמרנו, זה דווקא פחות להתרכז בדברים אחרים, יותר להתרכז בעשייה. שיהיה לכם יום נפלא. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר.